שלום. מתארחים בקונצרט שלנו הערב, כמו בכל שנה, בני משפחה של דניאל פרל, 3 בני דודים, רונית, מנשה ואורלי, וגם כרמל, בת של בת דודה. אני מזמינה את אורלי להדליק את נרות השבת ונר הזיכרון. ושוב אנו נאספים כמדי שנה, זו הפעם ה-12 ברציפות, בימי המוזיקה הבינלאומיים לזכרו של דניאל פרל, בקונצרט בו אנו מצטרפים לקונצרטים רבים הנערכים בכל רחבי העולם בימים אלו, סביב יום הולדתו של דניאל. אני יהודי היו מילותיו האחרונות של דניאל פרל, שנחטף ונרצח באכזריות על ידי כנופיה של טרוריסטים מוסלמים בפקיסטן. מילים שהרטיטו ליבו של כל אדם, ובוודאי של כל יהודי. פרופסור יהודה פרל, אביו של דניאל, כתב, לפני מותו הוא הסתכל הישר בעיני השטן ואמר, אבי יהודי, אמי יהודייה, אני יהודי. מילים מעטות ופשוטות שמסמלות את תמצית נצחיותו של העם היהודי ומחויבותו לתיקון עולם. מריאן פרל, אשתו של דניאל, כתבה, אני מקווה שאוכל לספר לבני כי אביו נשא דגל שביקש להביא סוף לטרור לא על ידי נקמה, אלא באמצעות ערכים שכולנו חולקים, אהבה, ידידות וחמלה. דניאל הוצא להורג בידיים כבולות, אך עם לב בלתי מנוצח. עד הרגע האחרון הוא לא ויתר על זהותו. כל שנה בראש השנה וביום הכיפורים אומרים יהודים, ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא ואיום, והימים הנוראים האלה חוזרים ונשנים לנגד עינינו. יש לפעמים ואדם אחד בודד עומד בפני רגע כזה, ודניאל העמיד מופת. ממקום זה אנו עומדים, יחד עם אנשים רבים ברחבי העולם, ביראה, בתפילה ובתקווה. אני מזמינה את רונית לקרוא דברים שכתבו הוריו של דניאל, רות ויהודה פרל, במיוחד לקונצרט שלנו. חברים יקרים במעגן מיכאל, אנו מודים לכם מקרב לב על היותכם חלק מאירועי ימי המוזיקה הבינלאומיים של דניאל פרל, ועל הקדשת קונצרט זה לכבודו של בנינו דניאל. כפי שאתם יודעים, היינו שמחים להיות עמכם באופן אישי הערב ולשמוע את המוזיקה שלכם, אבל באפשרותנו רק לשלוח ברכות מרחוק ולדעת שרוחו של דני איתכם. תודתנו העמוקה לבינה כרמי, המארגנת קונצרטים אלה בהתמדה ב-12 השנים האחרונות, ולמוזיקאים טליה דישון, נועה דורון, גבריאל גולר וקדם ברגר, על השאלת כישרונותיהם ואמנותם לכבודו של בנינו ולערכים שייצג. השנה קונצרט זה מיוחד עבורנו בגלל 2 סיבות. הראשונה היא שהחודש דני אמור היה להיות בן 50, אירוע שציינו בהתייחדות שקטה סמוך לקברו. השנייה היא שבאפריל השנה התמזל מזלנו להביא את אדם, בנו של דני, בן ה-11, לבקר במועדון האסם במעגן מיכאל. וכאשר הסברנו לו מה מתרחש בכל שנה על במה זו, הוא אמר, That's really cool. בהמשך ראינו אותו מעיף מבט בשמיים הכחולים על הר הכרמל ועל הים התיכון. אל תתפלאו אם תקבלו בקשה לחברות באחד הימים בשנים הקרובות.
ודאי תשמחו לדעת שהמוזיקה שתשמע מבמה זו תתמזג עם אלפי קונצרטים ברחבי העולם, המאוחדים בקריאה לשפיות והומניות ובנחישות להוכיח שהרוע לא ינצח. זהו ניצחונו של דני על רוצחיו, וזהו הניצחון של כל אחד מכם, שכל חובב מוזיקה ושלנו, האנושות כולה. תודה על היותכם חלק מכך. יהודה ורות פרל, לוס אנג'לס, קליפורניה. נכתבה גם איגרת מאת נשיא ארצות הברית ברק אובמה להקראה בכל הקונצרטים, ותרגמנו לעברית. אני שולח ברכות לכל המשתתפים בשנה ה-12 לימי המוזיקה הבינלאומיים של דניאל פרל. עם יכולת ייחודית לפנות לכלל האנושות, המוזיקה בונה גשרי הבנה וקשרים בין אנשים בעלי רקע שונה. היא מאחדת מבנה ויצירתיות, דיוק וספונטניות, מאתגרת את דמיוננו ומעוררת בנו את הרצון למצות את הטוב ביותר שבנו. על ידי טיפוח של חוויות וגברים מכל רחבי העולם, אירועים אלה מזכירים לנו שהכוחות המאחדים אותנו כבני אדם הם חזקים יותר מאלה המפרידים אותנו. אתם מכבדים הערב את המורשת של דניאל פרל וחוגגים את השפה האוניברסלית של המוזיקה. אני מאחל לכם כל טוב. ברק אובמה. תודה רבה. אני שמחה להזמין לבמה את זמרי הרביעייה הקולית על הברבה, טליה דישון, נועה דורון, גבריאל גולר וקדם ברגר. בבקשה.